אני בדיוק מסיימת פה את הבנייה של הלגו, לא באמת לגו, כן? זה מאלי אקספרס, את הלגו המגניב הזה של הוונדינג משין, ואני קודם כל רוצה להראות לכם איזה מגניב זה, זה באמת מוציא כדורים, תכף תראו, הנה יש לו ככה מכסה שמתלבש, שמים את המטבע, רגע, נעשה ככה, שמים את המטבע פה, מסובבים והופ, יוצא כדור. ועכשיו גם המתנות בתוך הכדור ממש מגניבות, זה אנשי לגו קטנים. זה נראה לי אחלה של סט לקנות כמתנה לחגים, ומי שרוצה לינק תרשמו לי בתגובות. אני רק אציין שיש פה, בגדול כשבונים את זה, אז יש כזה מנגנון שרק כשמכניסים מטבע אז באמת יוצא כדור, והייתי צריכה לוותר על המנגנון הזה, אני בעצם הוצאתי אותו, כי זה פשוט לא יסתובב, זה לא יסתובב לצד ימין, זה כן רק יסתובב לצד שמאל, ואז הכדור לא יצא, בעצם הוא נתקע שם בפנים, אז רק קחו את זה בחשבון. מבחינת ההוראות די ברורות, הנה אתם יכולים לראות, ככה נראה הסוף, באמת שווה, ממליצה. ואם אתם רוצים לדעת על עוד סטים שווים מאלי אקספרס, אז תדעו שאני מזמינה הרבה ובונה הרבה, אז ממש שווה להירשם לערוץ.